לימוד משניות לעילוי נשמת יהודה בינינו, ליום השנה ה-36 לפטירתו. המשניות שאנחנו נלמד היום הן כולן מסדר טהרות. משנה ראשונה. יש צריכין הכשר ואינן צריכים מחשבה. מחשבה והכשר, מחשבה ולא הכשר, לא הכשר ולא מחשבה. כל האוכלים המיוחדים לאדם צריכים הכשר ואינם צריכים מחשבה. המשנה הזאת אומרת לנו מתי או באיזה אופן ומה נדרש לכך שאוכל יקבל טומאה. אם כן, אוכל איננו מקבל טומאה, אלא אם כן בא עליו משקה שהכשירו לקבל טומאה. ושכל אוכל שאינו מיוחד למאכל אדם, אינו מקבל טומאה, אלא אם כן חישב עליו וייחדו למאכל אדם. יש צריכין הכשר, אני קורא את הפירוש של הרב קהתי. יש אוכלים הצריכים הכשר משקה, שאינם מקבלים טומאה, אלא אם כן הוכשרו באחד משבעת המשקים, המכשירים את האוכלים לקבל טומאה. ואינם צריכים מחשבה, שכשהוכשרו האוכלים, הם מקבלים טומאה, אפילו לא חישב עליהם להאכילם לאדם, כמובואר להלן. מחשבה והכשר, יש אוכלים שצריכים מחשבה והכשר, שאינם מקבלים טומאה אלא אם כן חישב עליהם להאכילם לאדם, ואחר כך הוכשרו לקבל טומאה. מחשבה ולא הכשר, יש אוכלים שצריכים מחשבה ואינם צריכים הכשר, ולא הכשר ולא מחשבה, ויש אוכלים שאינם צריכים לא הכשר ולא מחשבה. כל האוכלים המיוחדים לאדם בכל מקום, ואפילו אינם ראויים לאכילה אלא לגוי, כגון עורלה וכלאי הכרם ושאר איסורים, צריכים הכשר, שאינם מקבלים טומאה עד שיוכשרו לכך, ואינם צריכים מחשבה, שאפילו נשרו מעליהם מן המחובר, ועדיין לא חישב אדם עליהם לאכילה, כיוון שהוכשרו, הרי הם מקבלים טומאה. משנה השנייה. הרודה פת חמה ונתנה על פי חבית של יין, רבי מאיר מטמא, רבי יהודה מטהר, רבי יוסי מטהר בשל חיטים, ומטמא בשל שעורים, מפני שהשעורים שואבות. פירוש הרב קהתי, הרודה המוציא מן התנור פת חמה שנילושה במי פירות שאינם מכשירים, ולא הוכשרה לקבל טומאה, ונתנה על פי חבית של יין, ונמצאת הפת שואבת לחלוכית היין. רבי מאיר מטמא, כלומר שלדעת רבי מאיר הוכשרה הפת לקבל טומאה מחמת לחלוכית היין ששאבה. רבי יהודה מטהר, שלדעת רבי יהודה אין הפת שואבת מן היין כדי הכשר, ולכן לא הוכשרה לקבל טומאה. יש מפרשים שמדובר כאן בכגון שלא ראו את הפת אלא לאחר זמן, ואין יודעים אם היה עליה משקה תופח, ילקח חולק רבי יהודה על רבי מאיר וסובר שלא הוכשרה הפת. אבל אם ראו שיש עליה משקה תופח, לדברי הכל, הוכשרה הפת.
רבי יוסי מטהר בשל חיטים. אם הייתה הפת של חיטים, לא הוכשרה לקבל טומאה, שפת חיטים אינה שואבת מן היין. הוא מטמא בשל שעורים, שאם הייתה של שעורים, הוכשרה לקבל טומאה, מפני שהשעורים שואבות מן היין. יש מבארים משנתנו לא לעניין הכשר לטומאה, אלא לעניין טומאה. כלומר, מבארים שמשנתנו, כלומר שמדובר כאן בחבית של יין טמא, וסובר רבי מאיר שהפת נטמאה מחמת שאיבת היין, ורבי יהודה אומר שלא נטמאה. ורבי יוסי מטהר בפת של חיטים, ומטמא בשל שעורים. והלכה כרבי יוסי. משנה הבאה. כבר במשנה הזאת, בטומאת הנידה של אישה. אישה נטמאת בנידה, כאשר יש לה זיווה, כשהיא רואה דם שיצא ממקורה. עכשיו, אם היא רואה בבגדיה כתם, אז זה סימן כתם של דם, אז זה סימן שיצא דם ממקורה. והמשנה הזאת מטפלת בנושא הזה. ותולה בכל דבר שהיא יכולה לתלות. שחטה בהמה, חיה ועוף, ונתעסקה בכתמים, או שישבה בצד העסוקים בהם, הרגה מאכולת, הרי זאת עולה בה. עד כמה היא תולה? רבי חנינא בן אנטיגנוס אומר, עד כגריס של פול, ואף על פי שלא הרגה, ותולה בבנה או בבעלה. אם יש בה מכה והיא יכולה להיגלה ולהוציא דם, הרי זאת עולה בה. פירוש הרב קהתי למשנה. ותולה האישה את הכתם שמצאה בבגדה, בכל דבר שהיא יכולה לתלות, שממנו בא הכתם ולא מגופה, כמו שהמשנה מפרשת והולכת, שחטה בהמה חיה ועוף, בהמה או חיה או עוף, או נתעסקה בכתמים, או שישבה בצד העסוקים בהם, העוסקים בכתמים, ונמצא כתם של דם עליה, טהורה, שתולה בדברים האלו שמהם בא הכתם. הרגה מאכולת, קינה, הרי זאת עולה בה, שהכתם שנמצא עליה מדם הקינה הוא. עד כמה היא תולה בחינה? רבי חנינא בן אנטיגנוס אומר, עד כגריס של פול. אם הכתם גדול כחצי פול, היא תולה בקינה. אבל אם הוא יותר מכגריס, אינה תולה בה, שאין כתם של קינה גדול כל כך. ואף על פי שלא הרגה, רבי חנינא חולק על תנא קמא, שכן תנא קמא סובר שהרגה קינה, הרי זו תולה בה. אבל אם לא הרגה, אינה תולה בה. ורבי חנינא בן אנטיגנוס אומר שאף על פי שלא הרגה מכל מקום, אם הכתם אינו גדול אלא כגריס, הרי זאת עולה בחינה. שם בזמן שישבה או בזמן שהתהפכה מצד אל צד, נהרגה תחתי הקינה, וכתם זה דם הקינה הוא. ותולה בבנה ובבעלה, אם יש בהם מכה, הרי היא תולה את הכתם בהם, שמחמת מכתם בא לה הכתם הזה. ויש מפרשים שאם בנה או בעלה שחטו בהמה או חיה או עוף או עסקו בדמים, הרי זאת עולה בהם, שנגעה בהם ולא ידעה. אם יש בו מכה והיא יכולה להיגלע ולהוציא דם, שאפשר שיחלוף, אפשר שיתקלף קרום המכה ויצא ממנה דם, הרי זאת עולה בה, שהכתם שמצאה עליה בא ממכתה. המשנה הבאה,
היו זיתיו נתונים בגג, וירדו עליהן גשמים. אם שמח, בחיותן. רבי יהודה אומר, אי אפשר שלא לשמוח, אלא אם פקק את הצינור, או אם חלחל לתוכן. פירוש הרב קהתי, היו זיתיו נתונים בגג וירדו עליהן גשמים. אם שמח, הכוונה היא שירדו גשמים, בחיותן, הוכשרו הזיתים לקבל טומאה. הפסוק שמדבר על הכשרת אה, אה, אוכלים לקבלת טומאה, הוא מתחיל הפסוק במילים וחיותן מים על זרע וכן הלאה. אז אם ירדו גשמים על הזיתים שבגג, אז אומרת המשנה, אז אם שמח שירדו גשמים, בעל הזיתים והבית, רבי יהודה אומר, אז יוכשרו לקבל טומאה. רבי יהודה אומר, אי אפשר שלא לשמוח. כלומר, אף אם ידוע לנו שבכוונה השאיר את הזיתים על הגג בשעת ירידת הגשמים, וראינו ששמח. מכל מקום, בשמחה בלבד לא די. ולא הוכשרו הזיתים, אלה דברי רבי יהודה. אלא אם כן, פקק את הצינור, סתם את הצינור, שלא ירדו המים מן הגג, או אם חלחל לתוכן, שהפך את הזיתים כדי שיכנסו המים לכולם, שדווקא בכגון זה שעשה מעשה המוכיח על מחשבתו, שהמים הם לרצונו, הרי הם מכשירים את הזיתים לקבל טומאה. ואין הלכה כרבי יהודה. משניות של, יש משניות במסכת מקוואות, שלפי סדר האותיות שלהם, הם אותיות לפי המילה נשמה. הן עוסקות כולן בנושא של מקוואות. המשנה הראשונה מהן, נפל לתוכו יין או מוחל, ושינו מקצת מרעיו, אם אין בו מראה מים 40 שאה, הרי זה לא יטבול בו. על מה מדובר פה? מדובר במקווה שלם. מקווה שלם זה מקווה שיש בו מים כשרים למקווה בנפח של 40 שאה. אם נפל לתוך המקווה יין או מוחל ושינו מקצת מרעיו, שנשתנה מראה המים בצד אחד של המקווה, אם אין בו מראה מים 40 שאה, אם אין במקווה 40 שאה מים שלא נשתנו מראיהם, הרי זה לא יטבול בו באותו מקווה, אפילו באותו צד שיש בו מראה מים. שהמים שנשתנו מראיהם, אין דינם כמים כלל, והרי שאין כאן 40 שאה כלל, והטובל בו לא עלתה לו טבילה. ברם, אם יש במקווה 40 שאה מים שלא נשתנו מראיהם, משמע ממשנתנו שמותר לטבול במקום שלא נשתנה. המשנה השנייה, העוטשין, 3 לוגין מים, ונפל לתוכן קורטוב יין, והרי מראיהן כמראה היין, ונפלו למקווה, לא פסלו. 3 לוגין מים חסר קורטוב, ונפל לתוכן קורטוב חלב, והרי מראיהן כמראה המים, ונפלו למקווה, לא פסלו. רבי יוחנן בן נורי אומר, הכל הולך אחר המראה. במה מדובר במשנה הזאת? אם כן, המשנה מדברת על מקרה שבו כתוצאה מכך שמים שאינם קשורים למקווה נופלים
לתוך מקווה שהוא לא כשר בגלל חוסר במים, זאת אומרת, יש בו פחות מ-40 סאה, ואם נפלו לתוך המקווה הזה 3 לוגים של מים לא כשרים, לדוגמה מים שאובים, אז המקווה הזה אה, שאיננו כשר עדיין, מכיוון שעדיין אין בו 40 סאה, מים כשרים, אם הוא קיבל את 3 הלוגים האלה, הם פוסלים אותו, והדרך היחידה להכשיר את המקווה הזה זה לרוקן אותו עד הסוף מכל טיפת מים, ולחכות שיכנסו אליו 40 סאה מים כשרים למקווה. פירוש הרב קהתי, 3 לוגים מים שאובים, ונפל לתוכם קורטוב יין, והרי מראיהן כמראה היין, ונפלו למקווה שאין בו 40 סאה, ולא שינו מראיו, לא פסלוהו, משום 3 לוגין מים שאובים, שאין שאובים פוסלים אלא במים, אבל אלו, הואילו מראיהם כמראה היין, אין דינם כמים, אלא כיין שאינו פוסל את המקווה, כמו שלמדנו רק כרגע. 3 לוגין מים חסר קורטוב, ונפל לתוכם קורטוב חלב, והרי מראיהן כמראה המים, ונפלו למקווה שאין בו 40 סאה, אף על פי שמראיהם של השאובים שנפלו לתוכו כמראה המים, לא פסלו, שהרי אין בהם 3 לוגים מים, והחלב אינו פוסל את המקווה. דברי רבי יוחנן בן נורי. סליחה, זה, זה דברי המשנה. רבי יוחנן בן נורי אומר, הכל הולך אחר המראה, אף על פי שאין החלב פוסל את המקווה, ואין במים שיעור 3 לוגים, מכל מקום, כיוון שנפלו לתוך המקווה 3 לוגים מים, שמראיהם כמראה המים, דינם כאילו כולם מים, ופוסלים את המקווה, ואין הלכה כרבי יוחנן בן נורי. המשנה הבאה, האות מ', מקווה, שיש בו 40 סאה מכוונות, ירדו 2 וטבלו זה אחר זה, הראשון טהור והשני טמא. רבי יהודה אומר, אם היו רגליו של ראשון נוגעות במים, אף השני טהור. הטביל בו את הסגוס והעלהו מקצתו נוגע במים, טהור. הקר והכסת של עור, כיוון שהגביה שפתותיהם מן המים, המים שבתוכן שאובים. כיצד יעשה? מטבילן ומעלה אותם דרך שוליהם. הפירוש הרב קהתי, מקווה שיש בו 40 סאה מכוונות. הכוונה היא מצומצמות, בדיוק 40 סאה, לא יותר, לא פחות. ירדו 2 וטבלו זה אחר זה באותו מקווה. הראשון טהור, שהרי טבל ב-40 סאה, והשני טמא, לפי שחסרו המים מ-40 סאה על ידי טבילתו של הראשון. הגוף שלו רטוב במים, הוא יצא, אז במקווה נשאר פחות מ-40 סאה. אם כן, והראשון טהור הרי טבל ב-40 סאה, והשני טמא, לפי שחסרו המים מ-40 סאה על ידי טבילתו של ראשון. רבי יהודה אומר, אם היו רגליו של ראשון נוגעות במים, בזמן שהשני טבל, אף השני טהור. לפי שאומרים גוד אחית, משוך והורד. כלומר, שרואים כאילו המים של הגוף הראשון מחוברים למי המקווה, ולא חסר משיעור המקווה כלום. הטביל בו, במקווה של 40 סאה מצומצמות, את הסגוס, מעיל עבה של צמר, הסופג הרבה מים, והעלהו מן המקווה, ואחר כך טבל בו אדם. מקצתו נוגע במים, אם מקצת הסגוס נוגעת במים בשעה שטבל בו האדם, טהור הטובל בו. יש מבארים שזה המשך של דברי רבי יהודה, והולכו לשיטתו שאומרים גוד אחית.
ייקח כל זמן מקצת הסגוס נוגעת במי המקווה, רואים את המים הבלועים בסגוס, כאילו הם מחוברים למקווה. המשך המשנה, הקר והכסת של אור, שהטבילם ב40 סמעה מצומצמות. כיוון שהגביה שפתותיהם מן המים שבמקווה, המים שבתוכם, בתוך הקר או הכסת, יש להם תכולה של המים שהיו במקווה. המים שבתוכם, בתוך הקר או הכסת, שאובים, לפי שיש להם בית קיבול, וחוזרים, נשפכים בחזרה למקווה, שעכשיו יש בו פחות מ-40 סאה, בגלל שהמים שהיו בקר או בכסת הם נשאבו, והמים שבתוך הקר או הכסת שאובים, והם חוזרים, נשפכים שוב למקווה, ופוסלים אותו בשלושה לוגים של מים שאובים. הואיל והמקווה נעשה חסר. כיצד יעשה כשבא להטבילם במקווה מצומצם? איך מטבילים קר או כסת? מטבילם, מעלה אותם דרך שוליהם. במקורות שלנו, המילה שוליים פירושו תחתית. אז כשהוא מעלה את הקר או את הכסת מתוך המקווה, אם הוא יעלה אותם כשהוא מחזיק בשוליים, בתחתית, אז המים לא נשאבים ונשפכים שוב, אלא הם פשוט לא יוצאים מהמקווה בכלל. פיהם למטה ושוליהם למעלה, כדי שלא יקבלו מים בתוכם כשמגביה מן המים, ובכגון זה אין המים היורדים מהם נחשבים שאובים. המשנה הבאה, הטביל בו, כוונה היא למקווה, של 40 סאה מכוונות, את המיטה, אף על פי שרגליה שוקעות בה תהווה טהורה, מפני שהמים מקדמים. מקווה שמימיו מרודדים, כובש אפילו חבילי עצים, אפילו חבילי קנים, כדי שיתפחו המים ויורד וטובל. מחט שהיא נתונה על מעלות המערה, היה מוליך ומביא במים, כיוון שעבר עליה הגל, טהורה. המקוואות של תקופת המשנה, בשונה מהמקוואות של היום, היו בעצם בור בתוך מערה, שזרמו אל הבור הזה מים מגשם שירד. עכשיו, אם הפירוש הרב קהתי למשנתנו, הטביל בו במקווה של 40 סאה מכוונות, את המיטה שמחמת רגליה הגבוהות אינה יכולה להיכנס כולה במים של המקווה המצומצם, אלא אם כן רגליה שוקעות בתית שתחת המים. מקווה שהוא במערה כמו שסיפרתי, הוא מבוט, יש בו בוץ. אף על פי שרגליה שוקעות בתית תהווה, שאינו נרוג ואינו מצטרף למקווה, טהורה המיטה, מפני שהמים מקדמים להטביל את הרגליים קודם ששוקעות בתית. ויש מפרשים, מפני שהמים מקדמים להיכנס לגומות הנעשות בתית על ידי רגלי המיטה, והרי שהוטבלו במי המקווה, המיטה והרגליים כאחד. ויש מבארים שלפי שהמים קדמו והרטיבו את רגלי המיטה, וכששקעו בתית מתחברים המים שעל הרגליים עם מי המקווה. מקווה שמימיו מרודדים, שטוחים על פני הקרקע, שאינם עמוקים כדי לכסות את כל הגוף בבת אחת, אף על פי שיש בהם 40 סאה, כובש אפילו חבילי עצים, אפילו חבילי קנים,
מניח בתוך המקווה מצד אחד חבילות של עצים או של קנים, וכובש אותם בדבר כבד כגון באבן, שלא יצופו העצים על פני המים, כדי שיתפחו המים, שפני המים יהיו יותר גבוהים, שיערמו המים למעלה על ידי צמצום שטח המקווה ויכסו את כל הגוף, ויורד וטובל בתוכם. מה שנקטה המשנה, אפילו חבילי עצים, אפילו חבילי קנים, מבואר במפרשים שהבאה היא להשמיענו שאין צורך לומר שמותר להוריד אבנים לתוך המקווה כדי להצר את שטחו, אלא אפילו חבילי קנים שהמים נכנסים ביניהם, מותר לכבוש בתוך המקווה שאינם הפסק. כשהמים נכנסים ביניהם, מותר לכבוש לתוך המקווה, ואינם הפסק לפי שהמים מצטרפים ל40 שאה, ובלבד שלא יחלקו כל המקווה. מחט, טמאה, שהיא נתונה על מעלות המערה, כלומר, על אחת ממדרגות המקווה שבמערה, מחוץ למים, היה מוליך ומביא במים שבמקווה, שהיה מנענע את מי המקווה בידו או ברגלו, עד שהגיעו למעלות המקווה, כיוון שעבר עליה, על המחט הגל של המים, שהציף את המעלות תורה, המחט מתומתה, שעלתה לה הטבילה בדרך זו. לפי שמחט דקה וקטנה, וחוששים שמא תיפול במים ותאבד, השם הדרך להטבילה כך. המשנה האחרונה בסדר טהרות, שאותו אנחנו, זה הסדר האחרון בשישה סדרי משנה, ונלמד את המשנה הזאת, וזה נסיים את הסדר טהרות ואת ששת סדרי משנה. כן, המשנה כתובה כאן. אמר רבי יהושע בן לוי, זה דבר מעניין, כי רבי יהושע בן לוי הוא מאחרוני האמוראים, הוא מראשוני האמוראים, והוא לא תנא. ואז מביאים ממנו כאן, במשנה האחרונה, את המשנה ולא מאיתנה, ואנחנו נדבר על זה עוד מעט יותר. אמר רבי יהושע בן לוי, עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק 310 עולמות, שנאמר להנחיל אוהבי יש ואוצרותיהם המלא. אמר רבי שמעון בן חלפתא, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל אלא השלום, שנאמר אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. מפירושו של הרב קהתי, אמר רבי יהושע בן לוי, עתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לכל צדיק וצדיק 310 עולמות, שנאמר להנחיל לאוהבה יש ואוצרותיהם המלא. יש בגימטריה 310, כלומר שההנאה וקורת הרוח שיש לכל צדיק וצדיק בעולם הבא היא 310 פעמים כנגד כל העולם הזה. זה מפרשו של רבנו עובדיה מברטנורא. והרמב"ם כותב שכוונת המאמר היא שכל נפש שתזכה לחיי העולם הבא לא תאבד לעולם, וזה עניין יש. כלומר, המציאות התמידית אשר אין לה חקר, זה היש. וכאילו אומר כי אוהבי השם נאכלים את המציאות במוחלט, והוציא מפסוק זה גם גודל התענוג על דרך משל, שהוא 310 עולמות. אבל באמת אין כל דמיון וערך בין כל מעדני העולם הזה לבין אותם התענוגים של הצדיקים בעולם הבא. וטעם הבאת מאמר זה כאן, כותב הרב מברטנורא, להודיע בחתימת המשנה, מתן שכרן של צדיקים, שלומדים ומקיימים את כל מה ששנוי במשנה. ומה שנקט רבי יהושע בן לוי, לכל צדיק וצדיק, מבאר בעל התוספות יום טוב, בין האוסר ובין המתיר. וגם זה כן טעם
יפה לסמוך מאמר זה בסיום המשנה, לומר שגם שניהם החולקים, אחד אומר כך ואחד אומר הפוך, הואיל וכוונתם היא לשמיים, הווה השמן. אמר רבי שמעון בן חלפתא, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל, אלא השלום, שנאמר, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו ובשלום. הוא כותב בעל תוספות יום טוב, שבסוף הפסוק הוא פירוש לראשון, לראשו. השם עוז וחוזק ירצה ליתן לעמו, ומה עשה? ברכם בשלום, שכל הברכות שבעולם אינן מתקיימות, אלא אם אין שלום. ומאמר זה ראוי להיות בחתימה המשנה, כי השם עוז לעמו ייתן, על שעת מתן תורה נאמר, כמו שדרשו חז"ל מן המקרא שלפניו, השם למבול ישב. ומכיוון כשנתן להם העוז, היא התורה, ברכם גם כן בשלום. נדע מזה שזאת התורה היא הגורמת ברכת השלום. גם בא להמתיק ולעודד הלבבות שאף על פי שהמשניות מלאות מחלוקות שהיו בין חכמים, ופן ימלא על הלב הנמהר כי מחלוקותיהם הייתה מריבה, אמר כי לא כן הוא, שעוז התורה כלי מלא ברכת השם הוא השלום, אין בשמץ של ריב וחילוק לבבות. כמאמרם של החכמים על הפסוק, כי ידברו את אויביהם בשער. אפילו האב ובנו, הרב ותלמידו, שעוסקים בתורה בשער אחד, נעשים אויבים זה לזה, ואינם זזים משם עד שנעשים אוהבים זה את זה, שנאמר, את והב בסופה. אל תקראו בסופה, אלא בסופה. מלבד כל אלה ראוי כל חתימה שתהא בשלום. כמו שסידרו אנשי כנסת הגדולה בתפילה. סוף התפילה זה שלום. סליק מסכת עוקצין, נשלם סדר טהרות. הדרן הלך שיטה סדרי משנה והדרה חלן. דעתן הלך שיטה סדרי משנה ודעתה חלן. לענית נשי מנך שיטה סדרי משנה, ולא תתנשי מינן, לה בעלמא הדם ולה בעלמא דעתה. הדרן הלך שיטה סדרי משנה והדרה חלן. דעתן הלך שיטה סדרי משנה ודעתה חלן. לענית נשי מנך שיטה סדרי משנה ולא תתנשי מינן, לה בעלמא הדם ולה בעלמא דעתה. הדרן הלך שיטה סדרי משנה והדרה חלן. דעתן הלך שיטה סדרי משנה ודעתה חלן. לענית נשי מנך שיטה סדרי משנה ולא תתנשי מינן, לה בעלמא הדם ולה בעלמא דעתה. הערב נא השם אלוקינו את דברי תורתך בפינו ובפיות עמך בית ישראל, ונהיה כולנו, אנחנו וצאצאינו, וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. מאויבי תחכמני ממצוותיך, כי לעולם היא לי. יהי ליבי תמים בחוקיך למען לא אבוש, לעולם לא אשכח פיקודיך, כי בם חייתני. ברוך אתה אדוני למדני חוקיך, אמן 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 סלע ועד. מודים אנחנו לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו, ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש ולשמת חלקנו מיושבי קרנות, שאנו משכימים והם משכימים. אנו משכימים לדברי תורה והם משכימים לדברים בטלים. אנו עמלים והם עמלים. אנו עמלים ומקבלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר. אנו רצים והם רצים. אנו רצים לחיי העולם הבא והם רצים לבאר שחת, שנאמר, ואתה אלוהים תורידם לבאר שחת, אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם ואני אפתח בך. כי רצון לפניך אדוני אלוהי, כשם שעזרתני לסיים 6 סדרי משנה, כך תעזרני להתחיל ספרים אחרים ולסיימם, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. בזכות כל התנאים והתלמידי החכמים הנזכרים ב6 סדרי משנה, תעמוד לי ולזרעי, שלא תמוש התורה מפי ומפי זרעי, וזרע זרעי עד עולם. ויקוים בי בהתהלכך
תנחה אותך, ושרבך תשמור עליך, והקיצות הייתי שיחך. כי בי ירבו ימיך, ויוסיפו לך שנות חיים, אורך ימים בימינה, בשמאלה עושר וכבוד, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו ובשלום. קדיש הגדול.